קלוש, ישר קלוש. וואנה, מה אתה עושה? אחי, הבן זונה, אתה קורא לי תחמן? מה, אתה זין של בן אדם? אחי, מה אני עושה? אתה מסריט את זה? אתה מסריט את זה, אה? מסרק? זה מסרק. ג'ורג'י, אחי, עוד איך לעשות ים כסף. בוא לרזיל את כל הסרטונים האלה, אחי. כשכולם ימותו, אני אמכור את זה לאידיוט, אחי. כל עם עיגולים, אחי. נשאיר מקום לעיגול. אבל זה בעיה, בווידאו קשה לעשות עיגול. אבל אנחנו תצפיתנים, מי זה? בוא ניכנס. הנה, תצלם את זה, תצלם. תצלם אותו. אנחנו תצפיתנים. תצלם ותשלח את זה למגד. המגד, איזה מגד? זה צריך לשים את המסע? אז למה הביאו את זה?